لفلي حميش مشانا ايتي بانجليا كي سمعتي بعلى بيت شيلي على بسلام ربي مودخاي كنافو اجيا للندن لتيبول رفوئي אבל איפה בלונדון? אני לא יודע. הזכרתי רבותיי רכב, לא ידעתי איפה לאחת, התחלתי להתפלל. רבי חיים פינטו, מרדכי כנפו, חסיד גדול שלך, הוא ירצה מאוד לראות אותי, אבל איפה הוא? אז בזמנו לא היה טלפונים, הייתי אבוד. השתוללתי, התחלתי לנהוג, נוהג בתוך לונדון, אמרתי אולי נפגוש מישהו, GPS, אין, מסתובב. אחר כך הגיע הזמן של התפילה. אז אמרתי, לפחות ללכת לאיזה בית כנסת. אבל איפה? ראיתי איזה חסיד. אמרתי, יש מקום איפה להתפלל. התחיל יותר כאן וכאן, והלכתי עד לשם, ועצרתי. אני עצרתי, אני שומע, דוד! הקבעתי את הראש שלי, אני רואה מהחלון, מרדכי כנפו. עצרתי, הוא ירד ונפל, ומחבק אותי, מנשק אותי, ובוכה. אמר לי, רבי דוד, הייתי מתפלל, בזכות רבי חיים פינטו שתבוא. תעודד אותי, איך באת לי כאן? אמרתי לו, אני לא יודע, הגעתי ככה. רבותיי, לקחתי אותו אותו יום לרופא, לא רצה לקבל ממנו כסף. למה? לא יודעים. תזעו האמונה של מרדכי כנפו, איך שהתפלל שיני יבוא, ואיך שבזכות התפילה שלו, הקדוש ברוך הוא כיוון אותי בדיוק עד איפה הוא. אתם לא תאמינו, אבל זה ככה.